כבוד לנו פה. כבוד הנשיא היקר והחשוב, הממש, ממש מודה לשם שהכרתו אתכם. וביחד נבקש מכל עם ישראל להרבות אהבה ושלום ואחדות. ממש רק אהבה תנצח. נכון, אהבת ישראל, אהבת ישראל, אהבה, אהבתה לרעך כמוך, אהבת האדם. אנחנו חייבים לעשות זאת כדי, גם כדי למנוע מאיתנו משברים ועימותים וחס וחלילה דברים נוראים, להתגבר על זה ביחד, באהבה ובדיבור, נכון? השלום, זה התכלית של הבריאה. מעניין. האמת והשלום אהבו. הצדק והשלום. נכון. תודה רבה, כבוד הרב. כבוד גדול.